כתוב כאן בפרשת וישלח ותמנע הייתה פליגש לאליפז בן עשיו ותלד לאליפז את עמלק. רש"י מביא על תמנע, מי זו תמנע? רש"י אומר יודיע גדולתו של אברהם כמה היו תאבים לדבק וזרעו. תמנע זו בת אלופים הייתה, שנאמר באחות לוטן תמנע, ולוטן מאלופי יושבי שעיר היה, מן האחרונים שישבו בה לפנים. אמרה, איני זוכה, איני זוכה לנסה לך, הלוואי ואהיה פלגש. רש"י ממשיך, ובדברי הימים עונה אותה בבניו של אליפז. טוב, רש"י מביא מה שמביא. אבל על כל פנים, רואים שהאישה הזאת הראתה גדולתו של אברהם אבינו. אני מתפלא. מי שמע גדולתו של אברהם אבינו, מובן. אבל במה התרץ גדולתו של עשיו? עשיו היה רשע. עשיו היה רשע גדול. רבותיי, יש הבדל בין אישה שרוצה להתחתן עם צדיק הדור לבין רשע הדור. בגלל שאותו רשע הדור הוא הנכד של אברהם אבינו, אז היא רוצה להתדבק בזרעו? ולא עד כדי כך, אומרת לו, והיא הייתה אישה חשובה, אומרת לו, אם אני לא זוכה להתחתן איתך, אז שאני אהיה פלגש. עד כדי כך התדרדרות של האישה הזאת. ולזה אתה קורא מעלה? איזה מעלה הייתה שכולם רצו להתדבק בזרעו? ועד כדי כך שרצו לדבק בזרעו, אז נדבקה ברשע גדול. רואים, רואים מי היה עשיו. מי לא יודע מי זה היה עשיו? מה שמעניין רבותיי, זה שיצא ממנה עמלק. זה עוד קושיה. ממה נפשך? אם האישה הזאת כל כך רוצה לדבק בזרעו של אברהם אבינו, אז פלא פלאים, במקום שהיא תהיה יותר דבוקה במעשים של אברהם אבינו, נמשיכה להיות דבוקה במיתות של עשיו עד שיצא לה עמלק הרשע. עמלק, שעל עמלק כתוב אין אני והוא שלמים. כשבח אומר השם שלי לא שלם כל זמן שעמלק חי. אז רבותיי, צריך להבין מה, איך מקשרים את הדברים הללו. רבותיי, בפרשה של השבוע וישב, שבת, רש"י אומר, ביקש יעקב לשבת בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף. כמובן רבותיי, מי שחושב שחס וחלילה יעקב ביקש לשבת ממש בשלווה, הוא טועה. השבה של יעקב זה העמל הכי גדול שלנו. והגיתה בו יומם ולילה, יומם ולילה, זה השבה של יעקב אבינו. אבל עם כל זאת, מאחר יעקב אבינו עליו השלום היה הסמל של התורה, הרי השלווה שלו, אפילו קצת שלווה, זה פגם בשמיים. למה? כי בשמיים יש תזוזה, זזים בשמיים. ובשמיים התמונה של יעקב אבינו היא חקוקה בכיסא הכבוד. אז התמונה הזאת היא צריכה להיות זזה. לא יושבת בשלווה, כי בשמיים לא יושבים בשלווה.
כולם צזים בשמיים, הכל זז. אז התבעה על יעקב אבינו שבקש לשבת בשלווה. אלא מה? ראיתי בחזל שאומרים שמאחיו יעקב אבינו ראה שעשב אחיו יושבים בשעיר, יש להם אלופים, יש להם מלכים, אקצה שעיר, ועכשיו הוא שמח שם. אז הוא אומר, טוב, אם הוא יושב שם בסדר, אז גם אני יכול עכשיו לשבת עם התורה בתוך שלווה. ראיתי רבותי בספרים אחרים שאומרים שיעקב אבינו בנה מגדל והיה שוקף, היה מסתכל מרחוק מה הולך שם בהר סעיר. זה הפשט של וישב, שמסתכל מה הולך שם, מה הולך אצל... גם זה התצבע על יעקב אבינו. אין לך מה לראות מה הם עושים שם. אתה תשב ותעשה את שלך. מה שאתה עושה, זה ימנע ממנם כל סוגים של תחבולות, אם יש להם תחבולות עליך. אל תסתכל עליהם. חבל על הביטול תורה של להסתכל מה עושים שם. זאת אומרת, הוא נענש על ראייה באלמה, על בניין מגדל קטן, שהוא מסתכל משם, הוא משקיף על השעיר מרחוק. גם זה נחשב לי ביטול תורה. אפילו שישב על אין ואין, לא, אתה תשב ותלמד. רואים רבותיי את השני דרכים של יעקב ועשיו שונים לגמרי. שיעקב אבינו עליו השלום, הדרך שלו זה דרך שהיא צריכה להיות, שקבע לזרע שלו להיות תלויים בהקדוש ברוך הוא, ביטחון בהקדוש ברוך הוא, והיה לאלוקים להיות שלם בשלימות, וכל זה רק על ידי לימוד התורה. זה רבותיי מה שרצה יעקב, זה הדרך של יעקב. הדרך של יעקב זה לא להסתכל מה הולכים שם, מה הולך שם, זה לא הבעיה שלך. אתה תשב, הבעיה שלך זה התורה. כמו שראינו, הדורו של חזקי המלך. דורו של חזקי המלך, הוא לא התפעל מסנחרף שהיה כובש את כל העולם. ובדווקא, מכיוון שהיה כובש את העולם עם הרבה מלחמות, חזקי היה צריך לפחד ממנו. או לבוא למלחמה. אבל מה עשה חזקיה? הלך ופיזר את כל הנשק שלו בכל בית מדרש ובמדרש ששמע נעץ חרב בכל בית מדרש ואומר להם תשבו ותלמדו תורה ואל תסתכלו על מה שהולך בחוץ, תשבו ותלמדו תורה. ומי שלא לומד תורה, מה זה ידקר בחרב זה? ידקר בחרב של חסר חרב. אז או תשבו ותלמדו את התורה ואין לכם אין לפחד מסנחרב, או אם אתם לא לומדים תורה אז החרב של סנחרב היא יכולה להיות מסוכנת. זה הפשט של ידקה בחרב זו, לא החרב צורית בחרב של סנחרב. כאן רואים את דורו של חזקיה המלך, בכלל לא היה להם שום עניין בקשר עם נשק. נשק זה לעשה ועל חרבך תחיה. אבל לנו עם ישראל לשבת, אין מה להשקיף, אין מה לבדות מגדל, אין מה להשקיף. כמו שהיה בדורו של שלמה המלך, שדורו של שלמה המלך היה כולה, אפילו הלבנה הייתה מלאה כל הזמן, לא הייתה הולכת, היה ממש לבנה בשלימותה. דורו של שלמה המלך היה שלימות. דורו של חזקיה יושבים ולומדים תורה, ולבסוף פסח חרב עליהם, כולם מתו בלי מלחמה, בלי שום דבר. זה הדרך של יעקב אבינו. בוודאי רבותיי שיעקב אבינו עליו השלום לא פגם, לא עשה איזה עבירה בזה שבנה מגדל להשקיף, או בזה שרשב בשלווה, רצה ללמד לבנים שלו, גם זה יכול להביא צרות. גם הלימוד בשלווה זה יכול להביא צרות, גם לבנות מגדל, להשקיף מהמגדל, לראות מה הולך שם אצל עשיו, גם שם יש ביטול תורה. אם כבר אתה לומד תורה, זה המגדל.
זה המגדל. המגדל זה דרך התורה, אתה מסתכל על הכל. ראיתי באיזה צדיק גדול שאומרים עליו שכשהיה לו מת היה רואה מסוף העולם ועד סופו כל מה שהיה הולך. אני לא זוכר איזה צדיק זה היה, אבל כשהיה פותח את, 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 את הליס ספר של היה לו מת, היה מסתכל, היה רואה, היה רואה הכל, היה רואה את הכל דרך התורה, היה רואה את הכל. זה מגדל. רבותיי, דיברנו עכשיו על יעקב אבינו. זה יעקב אבינו. יעקב אבינו עליו השלום, כמו שכתוב, אדם לעמל יולד. זה אדם, אדם כימות באוהל. זה עם ישראל. זה עם ישראל. רבותיי, אני כל כך נהניתי. לפני שלושה שבועות טסתי עם איזה יהודי שחזר בתשובה איתנו, ואחר כך לא ראיתי אותו הרבה זמן, והיה במטוס איתנו, ופתאום אני חושב שכמו כולם ירדם 8 שעות טיסה. ראיתי שכל כך, שכל הזמן למד גמרא, ספרים, 8 שעות עד לקנדה. וקראתי לו, נשקתי אותו על הראש שלו, אמרתי לו, אשריך כמוך ירבו בישראל. אמרתי, איפה אתה הולך? אמר לי, אני הולך לחזק איזה יהודי שיש לו סרטן, יהודי שישלח לו רפואה שלמה, דוד, יוסף, הכהן, בן עידה. ואני הולך לבקר אותו. אמרתי לו, אביעד, אשריך, אשריך שאתה הולך לעשות מצווה, ביקור חולים, וגם אתה לומד, במשך 8 שעות אתה לומד, כל הכבוד לך. וזה, רבותיי, זה אדם שהוא סתם, אדם בעל הבית. הוא לא בן תורה, הוא בעל הבית. אבל ראיתי בו, הנה באמת הדרך האמיתית. הבן תורה הוא בן תורה. זאת אומרת שאדם, אם הוא עובד, הוא עובד. אבל ברגע שהוא פנוי, הוא צריך גם להיות בן תורה. הבן תורה זה לא רק בשביל בני תורה. הבן תורה זה גם לבעל הבית, שהוא ברגע שהוא יוצא ועובד, הוא צריך להביא פנסה. לא, הוא בעל הבית. אבל ברגע שיש לו זמן פנוי, כבר הוא בן תורה. הוא לא כבר, הוא לא נקרא בעל הבית, הוא נקרא בן תורה. אמרתי לו, אתה לא בעל הבית, אתה בן תורה. אמר לי, חס ושלום, אמר לי, לא, אמרתי לו, אתה בן תורה. וזה רבותיי הדרך של יעקב אבינו. הדרך של יעקב אבינו זה להגיע להיות בן תורה. הנה רבותיי יעקב אבינו, גם הוא היה בעל הבית, גם הוא היה עשה עסקים, גם הוא עשה ביזנס, מחר צון כדי לקנות שפחות, כך אומר רש"י. מאיפה באו לו שפחות וצון? הוא אומר מחר אותם בדמים עיקרים, למה? כי הבהמות שלו היו בהמות טובות, היו שמנות, היו טובות, כולם רצו אותם, אז מחר אותם בדמים עיקרים, כך אומר רש"י, ובזה קנה שפחות, עבדים ושפחות וכולי, וחמורים וכולי וכולי. גם יעקב אבינו עליו השם היה גיגיע שלם, בגופו היה 2 מחנות, תסתכלו על המתנה שנתן לעשיו, היה אדם עשיר יעקב אבינו. ראיתי באחד הספרים שאומר שליעקב אבינו היו לו 60 ריבו כלבים, 60 ריבו, ויש מי שאומר 600,000 כלבים לשמור על הצאן שלו. תתארו לכם רבותיי, אם לכלבים היה ככה סעש, היה מספר כזה גדול, אז כמה הצאן היה לו, כמה עבדים היו לו, כמה שעות היו לו. 2 מחנות, איזה מחנה, ריבונו של עולם, איזה ממש 2 מחנות, היה עשיר גדול. אז מה, אז בוודאי רבותיי, עד כה במינו רבותיי רוצה ללמד לנו שאו אפשר להיות בן תורה יומם ולילה, בן תורה, או גם כשאדם הוא עושה עסקים גם ילמד תורה. גם אני, עם לבן גרתי ביחר עד עתה, אפילו שגרתי עם לבן, שמעתי תרג מצוות ולמדתי תורה.
אפשר להיות בתורה, אפשר להיות בעל הבית, העיקר הוא לא להתנתק מהתורה. זה לימוד שיעקב אבינו עליו השלום מלמד לנו. וגם רבותיי, ראינו רבותיי שאיש חשבון הנפש, כשראינו שבאה לו צרה של דינה, שאנסו אותה וחטפו אותה ובכוח רוצים לקחת אותה בכוח, מיד אחרי המלחמה אמר לבנים שלו, בוא נעשה חשבון הנפש, למה קרה לנו את זה? אולי אלו היה נחר, אולי בגלל הכסף, אולי המעטנו עצמנו מלימוד התורה רק על חשבון הכסף, אולי אנחנו דבקנו קצת יותר בגשמיות מאשר רוחניות. עושה חשבון הנפש, אז הסירו אלוהי הנחר מהלבוש שלכם, מהדברים שלכם. מה חס וחלילה אפשר לי, האם איש הווה אמינה חס ושלום לחשוב, לחשוד בבנים של יעקב אבינו בעבודה זרה? ודאי שלא, ודאי שלא. אלא רבותיי, גם מחשבה, מחשבה זרה זה עבודה זרה. ראיתי את זה אחד בשבת, היה מסתכל ככה על התקרה והיה מחייך, היה מחייך, צוחק. אז אני הסתכלתי, חשבתי אולי מסתכל על משהו שאני יודע בית המדרש שלי, אין שום דבר שם. אז אחר כך כשגמרנו אמרתי לו, מה הסתכלת? מה ראית? מה שלא ראיתי? מהסתם ראיתי איזה מלאך עובר? אולי ראית את יעקב ועשיו, ושרו שעשיו כאבקים, ואיפה כמו איש, וראית איך יעקב נתן לו בוניה, נתן לו איזה מכה, ועשה אותו קאו, זה מה אולי זה, וראית איך יעקב היה מתגונן, היה, כמו שהזוהר אומר, שהמלאך רצה, ממש רצה לתמות את יעקב, רצה לנגוע בו, רצה לנגוע בראש, במוח, כי זה סמך מהם. רצה לתמות המוח שלו, רצה לתמות, עד למסוף, נגע בקף עיר, וצימא, זה הגיד. מיד, מחב ותימא אותו, על כן לא יוכלו, כך אומר הזוהר. מיד, מחב ותימא אותו, אז מה עושים? עושים מהגיד הזה מצווה, לא אוכלים, לאו. לאו, מלאו, עכשיו לא אוכלים. מלאו, מלא אוכלים עושים מצווה. איזה חוכמה הייתה לי יעקב אבינו. כך תיהר את הגיד הנשק הזה. אחרי חכמה אצלן היה נשאר צולע. אחרי השם ישמו, מה היה יכול להיות? התוצאות היו יכולות, גם את המחידי רבנה, תראי כמה, אבל עם כל זאת, על כן לא יוכלו. מאחר וזה נטמע, אז לא אוכלים. אחרת רבותיי, גם התמחית הרבנן הייתה לנו בעיה גדולה עם תמחית הרבנן, ויעקב אבינו עליו השלום מיד תיקן את זה, תיקן שהתמחית הרבנן לא יהיו עניים לגמרי, שיהיה להם קצת כסף, זה עולה וזה יורד, זה עולה וזה יורד, זה יורד וזה עולה, אחרת זה הסוף, מה יצא לנו? הכל לא יוכלו. אז אמרתי לו, אולי ראית? מה אומר לי? לא נזכרתי כבוד הרב שאשתי הבוקר, כאתמול אמרתי לה שהסכינה תשרף, והבוקר היה נודף ריח של שריפה, אז חשבתי כשאני אבוא לבית תגיד לי, ישעיה, הסכינה נשרפה, אז אני אגיד לה, ואמרתי לך. אז אמרתי לו, כל כך אתה משתוקק שהסכינה תשרף, רק שתגיד לה, אמרתי לה, איזה הדיה, זה שלום בית, במקום ללכת מיד תוסיף מים, מיד לעורר אותה ככה שאתה חוזר, ככה, רק יש לך כיף להגיד לה, הנה אמרתי לך שתשרף, נשרפה. זה שבת שלום, לא איך תכנס, וכמו שתכנס תגיד לה שבת שלום, מה תגיד, מה תגיד לה? מלחמת שלום? מה תגיד לה? מה תגיד לה? כבר אתה, איפה ההיגיון? מה? חיסרון במחשבה. חיסרון במחשבה, זה אשתך, זה כגופך. מה, צריך למצוא לה איזה עלילה? ללחם איתה? למה? בשביל מה?
למה למצוא עלילה לאישה להתלחם איתה? למה? בשבת ואחרי התפילה ואחרי שבת שלום שאתה אומר לכולם, לכולם אתה אומר שבת שלום, אתה אומר לשתך, אתה אומר לה בוניה, זה השבת שלום. רבותיי, באמת, זה מעניין, מעניין. תראו רבותיי, יעקב אבינו עליו השלום, זה מעלה, מה הוא גדל. רבותיי, יעקב אבינו עליו השלום, גם כאן רוצים ללמד לנו הרבה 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 דברים. הרבה דברים, רבותיי. הרבה לימודים לומדים מהמאבק בין יעקב לשרו של עשיו. מכל הדברים של יעקב, יש רק דברים שלומדים. רבותיי, כל הדעת תורה באמת אפשר ללמוד אותה מפרשת וישלח. כל הדעת תורה של יעקב אבינו זה כבש דרך לעם ישראל. בפרשת וישב, בפרשת וישלח, זה איך כבש את הדרך, ממש כבש את הדרך. הסירות את אלוהי נחם מעליכם, אולי יש לכם מחשבות זרות, אולי מחשבה זרה, מי יודע, באמצע התפילה, מי יודע. זה רבותיי הדרך של יעקב אבינו. אבל מה הדרך של עשיו? הדרך של עשיו הייתה דרך לגמרי שונה מהדרך של יעקב אבינו. בשניהם גדלו אצל יעקב, אצל אברהם ויצחק אבינו, בשניהם. וזה הייתה לו דרך, שהוא דרך כבש דרך, עכשיו צריך, עכשיו הוא שילב את כל הדרך של אברהם, יצחק והדרך שלו, אלא את שלושה דרכים בבת אחת. עכשיו צריך, ככה נראו את עם ישראל. זה היה יעקב אבינו. כל העניין של יעקב אבינו זה איך להשריש את התורה, את אהבת השם, אהבת התורה, איך להיות יהודי, איך להיות ירי שמיים. זה היה דרך של יעקב, הוא ונשאר. עשיו הרשע, הייתה לו דרך אחרת לגמרי. דרך שהוא היה צד בפיו. גם עשיו למד תורה. גם עשיו למד את הדעת תורה. גם עשיו היה עם יעקב ולמדו חברותה. גם היה הבתי של יעקב, של אברהם, יצחק, ישבו כולם יחד. גם עשיו יודע מה זה ברכה, ורוצה ברכות, ונלחם בשביל הברכות, וברכה בשביל הברכות, וכמה רצה להתקבר, ועד כדי כך שגם אפילו שמחה את החלק שלו מערת המכפלה, לבסוף התחרט ורצה להתקבר שם. עשיו, גם עשיו יש לו את הדרך שלו. גם עשיו היה שוחט טוב, היה מנקר טוב, היה שומר טוב. הרי היה שיצחק אבינו מאמין בו, אומר לו תשחיז את הסכין, מאמין בו, לא בשלושה בלבושים כשהיא מחפץ את האבא שלו. עד כדי כך זה היה עשיו. אלא מה? עשיו הרשע היה, הדרך שהייתה לו, הייתה לו דרך, תסתכלו רבותיי רק בפרשה, רצה אפילו להישאר עם יעקב, אבל בוא אני אלך איתך, אני רוצה להישאר איתך. ממש רצה להישאר איתו, רצה להיות חבר שלו. תסתכלו רבותיי, בהיסטוריה של הזרע של עשיו יצאו הרבה צדיקים מזרעו של עשיו. גם מהמן יצאו בני תורה. גם מהמן יצאו בני תורה, שלמדו תורה בבני ברק. הרבה תנאים, שמעיה ואבטליון, הרבה צדיקים יצאו מעשיו הרשע. כי עשיו הרשע היה לו, ידע מה זה דעת תורה, ידע מה זה. היה חי תמיד בחרתה, עושה דברים רעים ומתחרט, עושה דברים, הוא בוכה, עוד בוכה, עוד מתחרט. אני רבותיי שבוע שעבר כמעט ראיתי בעשיו שחוזר בתשובה. נפל, נשב, בוכה, טוב, נפלו לו השניים, ורצה לנשוך אותו, בסדר, אבל אחר כך רצה להישאר איתו. רבותיי, עד כדי כך, יעקב אבינו עליו השלום, את הבת שלו דינה, שמר אותה בטבע. בת כמה הייתה בת דינה? הייתה בת שבע, אולי הייתה בת שש, חמש, הייתה קטנה. קטנה הייתה דינה. ועם כל זאת הוא פחד, אולי ייקח אותה עשר. והקדוש ברוך הוא אומר לו,
מאחר ומנעת את דינה מעשיו אחיך, אולי תחזיק אותו בתשובה, אז הסוף שלה ששכם בחמור אנס אותה. מי ייתן הבת שלו לרשע כמו עשיו? מי? איך אתה הקדוש ברוך הוא, אתה תובע מיעקב, אז אני חושב שאתה מעליש אותו, מי ממכם ייתן הבת שלו לעשיו? אף אחד. מי ייתן? אף אחד. אז איך יעקב ייתן הבת שלו לעשיו? ואיך? לא מתקבל על הדעת. אבל אצל הקדוש ברוך הוא כן מתקבל על הדעת. כן. אתה נענש, למה? למה? למה הקדוש ברוך הוא? תסתכלו טוב, אנחנו יש לנו ראש קטן, לקדוש ברוך הוא אין גבול לשכל שלו. ליעקב יש ראש, יש לו מוח, אבל לקדוש ברוך הוא אין גבול למוחות של הקדוש ברוך הוא. אין גבול, אין לנו השגה בדברים של הקדוש ברוך הוא. אם הקדוש ברוך הוא אומר מאחר ועשיו, הוא תמיד עושה עבירה ומתחרט, עושה עבירה ומתחרט, זה ככה. אז אולי אם התחתן עם דינה, אז אולי התחרט פעם ולתמיד. זהו זה, ככה הקדוש ברוך הוא רואה. הרי הקדוש ברוך הוא תבע מחזקיה המלך, מה אתה חזקיה אומר? למה אתה לא מתחתן? אני לא מתחתן, אומר חזקיה לקדוש ברוך הוא, כי ראיתי ברוך הקודש שאני, אם אני מתחתן, יש לי שני ילדים יוצאים, יהיו רשעים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מה אכפת לך? אתה תתחתן, שיהיו רשעים, והשאר זה איש בחירה חופשית. מי אומר לך? אולי יחזרו בתשובה. למעשה זה מה שהיה פעם. מנשה לבסוף חזר בתשובה. אז זו התביעה של הקדוש ברוך הוא על יעקב אבינו. אתה מסתכל על הראשון של עשיו, אבל תסתכל, גם עשיו הוא מתחרט, חוזר בתשובה, מתחרט, בוכה, רוצה ברכות, תראה, הוא נע, נע ונעד. למה אתה מסתכל על הראשון של עשיו? אולי באמת עשיו יחזור בתשובה, אולי יחזור בתשובה. הרי הראש של עשיו גבורה עם יעקב, כי היה לו ראש קדוש. היה לו ראש קדוש. צד, מהצד הקדושה ראיתי בספרים, יצאו שמעיה ואבטליון, יצאו הרבה צדיקים. מהצד המוחות של עשיו. מצד הגוף יצאו רק דברים לא טובים. רבותיי, זה היה עשיו. עשיו היו בו השני דברים. עכשיו אנחנו מבינים, תמנע. את האישה הזאת תמנע, אם מה שראית בעשיו, ראית את הצד הטוב שלו. זה מה שראית בעשיו. ראית בעשיו את הצד הטוב שבו. רבותיי, תשמעו, ואני באמת, אולי אם אני טועה, אל תתביישו. תנו לי מכה על הראש, תגידו לי, דוד, טעית. לדעתי, רבותיי, מה שגרם שיצא עמלק מתימנע, כי כאילו הקדוש ברוך הוא קצת מקפיד על האבות הקדושים, למה לא קירבו אותה? למה לא קירבו אותה? הרי היא הסתכלה בצד הטוב של עשיו. היא לא הסתכלה בצד הרע של עשיו. היא הסתכלה בצד הטוב של עשיו. ומאחר הסתכלה בטוב של עשיו, אמרה, מוטב לי נשאר אצלך, אפילו פליגש, ולא אישה, לפחות שאני נדבקה בזרע אברהם. הרי רבותיי, אנחנו רואים רבותיי, שאליפז, סליחה, בגלל שאלישע הנביא דחף את גחיזי ולא החזיר אותו בתשובה, יצא ממנו מה שיצא, עד כדי כך שהגמרא אומרת שמאלה האידיוטים שאין להם חלק לעולם הבא, גחיזי, כי לא קרב אותו, היית צריך לקרב אותו, לא דחף אותו. אז מי, בגלל מי הוא אין לו בתשובה? איזה ביזיון אלישע הנביא. בגלל שדחף אותו. מי דחף אותו? הרבי שלו. תראו רבותיי, יעקב אבינו נענש בגלל שדחף את עשיו. לא נתן לו את הבת שלו. לא הסתכל בצד הטוב של עשיו.
כי עשיו זה היה ככה, צייד בפיו, הוא היה צדיק רשע, צדיק רשע. אמנם רבותיי, גם מזה אנחנו צריכים ללמוד, לא להיות ככה. אבל על כל פני רבותיי, הטביעה הייתה שאולי אם אתה היית נותן, למה הסתכלת על הצד הרע של עשיו? תסתכל על הצד הטוב של עשיו, תן לו הבת שלך, אולי תחזיר אותו בתשובה. לא עשית כך, אז העונש הוא גדול. תמנע היא רצתה בדווקא להיות דבוקה במשפחה הזאת. אבל תשמעו טובה, ואני מסיים בזה. לא יכלה ללכת אצל יעקב ולהיות שפחה אצל יעקב, או פילגש אחד מהבנים של יעקב אבינו, ומאלה שחזו בתשובה אצל יעקב אבינו. אני בטוח שהיו ישיבות של יצחק אבינו ושל יעקב אבינו, היו ליעקב עבדים, היה הרבה כוח אדם אצל יעקב אבינו. למה לא קירב האישה הזאת, אם לא בשבילו, בשביל אחד התלמידים שלו? אלא מכיוון שהייתה מסעיר, ויעקב אבינו התרחק מכל מה שקשור עם שעיר, כי בשעיר שם גר עשיו. יעקב אבינו לא רצה שיהיה לו שום קשר עם אחיו או עם אחד מהעיר של שעיר, איפה עכשיו אח שלו גר. שהאישה הזאת הוא תגיד, אני נולדתי בשעיר איפה שעשיו גר. רצה להתרחק מן הרעיון של עשיו אחיו. אמנם הוא צודק, והקדוש ברוך הוא מצדיק אותו, אבל מכיוון שיש כאן תביעה, התביעה אפילו כשיש הצדקה נענשים. ככה. כי גם לתמנע היא אישה, והיא רוצה לדבק, עצם המחשבה רוצה לדבק מזרעו של אברהם. כן, אתה יפה, את צודקת, כל הכבוד לך, אבל מצד אחר, שמעי, את נולדת בשעיר, את בת של איזה אחד אלוף איתן, ועשיו הוא שמה, אי אפשר, את תדברי תמיד על שעיר. אז את מזכירה את העיר של הדוד, זה לא, אי אפשר, זה לא הולך, זה לא דעת תורה, זה בלבול, זה כמו אינטרנט, זה כמו פייסבוק, זה כמו כל הסדעת שיש היום, זה לא טוב, קשה לי יעקב, אבל מאחר, הוא צודק, אבל מאחר רבותיי, ויש עניין של כשהוא מדקדק עם אחד סידר כחוט השערה, מה יצא מהדקדוק כחוט השערה? יצא עמלק. למה עמלק? אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אתה מדקדק כחוט השערה בתמנע, אז גם אני אדקדק עמך כשיש ביטול תורה. גם אני אדקדק עמך וכשיש ביטול תורה. אז אני אזכיר לך מה שעשתי מתמנע, בזה שאני אשלח עליכם את הבן שלה עמלק. מבהיר. אני יודע אם הבנתם אותי או לא, או הבנתם את הרעיון התמול בזה, זה מבהיר. כמה זה מחייב אותנו. אם אנחנו אוהבים את יעקב אבינו, אנחנו צריכים להיזהר שיצדיק אותו. איך מצדיק אותו? בשביל שאנחנו עמלים בתורה וחוזרים על הלימוד 101 פעמים, חוזרים עמלים בתורה. עמלק זה אותיות עמל קוף, קוף עם הקולה זה 101.
עמלק שיש פחות מעמלק של תורה, עמלק הוא בא. אם אנחנו רוצים להגן על יעקב אבינו, בזה שלא לקח תמנע, אם אנחנו עמלים בתורה. אבל אם אנחנו לא עמלים בתורה, אז מזכירים את החטא הקטן, זה לא יהיה חטא, את הטביעה שטבעו מיעקב בשמיים, בזה שלא לקחת תמנע בגלל המחשבות שהיו לך, שאתה לא רוצה להביא לישיבה שלך, למשפחה שלך, ילדה שנולדה בסעיר, איפה שגר אח שלך, ואתה לא רוצה להזכיר את האח שלך לבנים שלך. אז הנה התחתנה עם אליפז ויצא עמלק. מבין, מבין. רבותיי, כמה אנחנו צריכים, איזה אחד שאל אותי השבוע, לפני שאני הולך לישיבה, בסוף שם השיעור, אחד שאל אותי שאלה כזאת. אמר לי, רבי דוד, מתי יש לך זמן ללמוד? מתי יש לך זמן ללמוד? אני רואה כשאתה כל השבוע מקבל אנשים, כמעט כל יום, נוסע, מתי? אמרתי לו, לפני שהייתי לך תשובה, האם אתה לומד? הייתי תשובה רק למי שהוא לומד, האם אתה לומד? מסתכל עליי ואומר, אני, ברוך השם, אני לומד. אמרתי, שמע, אני רוצה, תן לי תשובה, אתה לומד או אתה לא לומד? ואני אברך אצלך בכולל. אמרתי לה, נכון, אתה אברך אצלי בכולל, אבל אני שואל אותך, האם אתה לומד או אתה לא לומד? חיזקל עליי. ואני, רבי דוד, אני לומד אצלך בכולל, ודאי אני לומד. האם אתה נהנה מהלימוד? האם יש לך סיפוק בלימוד? כן, אפשר ללמוד, אבל אין סיפוק, אין הנאה. אם אתה כותב חידוש התורה, מי שכותב חידוש התורה, זה סימן שיש לו סיפוק בלימוד. זה סימן שאוהב ללמוד. הוא רוצה לחדש ולכתוב. תאמינו לרבותיי, השם עד. כשאני מתחדש לי זה משהו, מיד אני כותב. מיד אני כותב. למה? הכתיבה זה כמו אדם שסופר כסף. מי סופר כסף? רק אדם, כי הכסף יש ערך, יש שטרות, יש שטר של 200 שקל, 100 שקל, 50 שקל, יש... ובצרפת יש שטרות של 500 אורו, שזה כמעט 40 שקל, יש שטרות, וכשאתה כותב את הסופר, יש לך הרבה, יש לך הנאה. האם יש לך הנאה כשאתה לומד? יש לך הנאה כשאתה חוזר על הלימוד? האם אתה יש לך הנאה כשאתה מגיע לבית? ומיד אתה אומר לך אישה, נו, איך היה לימוד, היה בסדר, מתי אתה חוזר? תודה רבה, אני יכול ללכת, כן, תודה רבה, וואו. זה הלימוד. אדם שיש לו הנאה בלימוד, אדם שיש לו חשק ללמוד, אדם שמגיש תענוג בלימוד, אדם שאוהב ללמוד, זה הלימוד. זה הלימוד. אני אשאל לכם שאלה. האנשים שהולכים לעבוד במפעל, אני אשאל לכם שאלה, האם יש להם הנאה לעבוד? הם היו מעדיפים לקבל מזכורת בלי לעבוד. למה? כי לעבוד זה עבודת פרך. עכשיו להיפך, האם זה שלומד תורה יש לו הנאה? כי אלה עמלים ואלה עמלים. אלה רצים ואלה רצים, ככה אנחנו אומרים בסיום איזה מסכת. אלה עמלים, זה השאלה. זה השאלה שאדם צריך לשאול לעצמו, האם יש לו סיפוק, יש לו רצון, יש לו אהבה, הוא שמח, חולה. ראינו אצל יעקב אבינו, הגיע שלם, שלם בממונו, שלם בתורתו, שלא שכח תלמודו. מי שוכיח תלמודו, מי שאין לו תענוג לתלמוד, מי שאין לו סיפוק, מי שאין לו הנאה, הוא שוכיח תלמודו. אבל מי שאוהב תלמודו, יש לו סיפוק, יש לו תענוג, הוא לא ישכח. זה היה יעקב.
לכן יש לו תביעה כשרוצה להשקיף, לכן תובעים ממנו בשמיים כשרוצה לנוע. זה היה יעקב אבינו עליו השלום, היה שלם. לא כמו עשיו שהיה חצי חצי, היה עובר עבירות, מתחרץ, עובר עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שיש לי בסוף מת רשע. וזה השנאה שהשם שונא אותו. למה שונא אותו הקדוש ברוך הוא? כי רואה שהוא יכול להיות צדיק והוא רשע. רואה, הוא יכול להיות צדיק והוא רשע, הקדוש ברוך הוא יכול לסבול אותו. אז אמרתי לו, בן אדם, ואני מסיים בזה, אבל שמע, אני, אין לי הזמן שיש לך אתה, כי אתה יושב כל היום ולומד, אני בעבודת הרפים, אין לי הזמן, אבל הפחות, הזמן הקצר, הקצת זמן שיש לי, וכשאני יושב ולומד, יש לי סיפוק, יש לי הנאה, ואני שמח, וברוך השם, אני מחדש. כי אפשר לחדש, אי אפשר לחדש אם אין סיפוק, אם אין הנאה. או אפשר לחדש גם כשאין סיפוק, גם כשאין הנאה. גם בחידוש אין לו הנאה, אין לו סיפוק. אמרתי לו, לי יש לי את הנאה, אז אפילו את החצי שעה שאני לומד, הקדוש ברוך הוא נותן לי את שכרי בזה. מה שאתה לומד כל היום, בחצי שעה שאני לומד, הקדוש ברוך הוא עוזר לי, ולמה כך יש לי סיפוק שטענו, והספקתי גם לכתוב, כולי וכולי. זה רבותיי לומדים מיעקב אבינו. לכן רבותיי, כמה, כל אחד ואחד צריך לחזק בעזרת השם, וללמוד ממש, ממש, תשמעו טוב. רק מה ש... מה תורם חדשית לעתימנע, פסוק בעתימנע, כמה אפשר לדבר על התימנע הזאת, ועד היום מדברים על תמנע מהיבשלה, עמלק, הוא עלינה, עמלק, למה תמנע, למה? זה להזכיר לנו, והיה, ואם אתם מסתכלים בצד הטוב, ואתם טובים, אין לעמלק שליטה, הכל כל יעקב, אין הידיים מדי עשיו, אבל כש... חס ושלום, אין סיפוק בלימוד, אין רצון בלימוד, ויש ביתו תורה, וכולי וכולי וכולי, אז יש תביעה, יש תביעה גדולה. אז למה? למה דחפנו את תמנע? למה דחפנו אותה? דחפנו את תמנע, ומנענו מעצמנו מלהתחתן איתה, כדי שלא יזכיר לנו את עשיו הרשע, מאיפה הוא בא, מאיפה היא באה, מאיפה הוא גר. אבל מאחר אנחנו לא הולכים בדרך הזאת ורוצים להידומה לעשיו, אז יש לנו תביעה. אז למה לא לקחנו את תמנע? למה? מה הסיבה? אם זה ככה, אז הנה עמלק הוא יעורר אותנו לחשוב המחשבה הזאת, בלי לתקן את עצמנו. לכן רבותיי כתוב, תמחה זכר עמלק לא תשכח. מי זה זכר עמלק? תמנע. תמנע עצמך מזכר עמלק. תמנע עצמך מלהיות קשור לעמלק. זה, תמחה זכר עמלק, לא תשכח, אל תשכח שעמלק בא מתמנע. ומה יהיה לתמנע? עוד פעם לא רוצה לחזור מה שאמרתי. עוד פעם, הכל בא מתמנע. כי לא תמנע עכשיו בא להזכיר לנו הרבה דברים. אז אל תשכח. רבותיי, אני אברך אתכם שתתחזקו בית השם. בית השם, כמו שאמרתי לכם, שבחנוכה בית השם יהיה לכם חמישי, שישי, שבת. בשבת בחנוכה שאתם עושים החגיגה של האחרונה עם הבנים שלכם, ככה בית השם יום רביעי, אתם לומדים יום רביעי בית השם, וביום החנוכה, יום האחרון של חנוכה, שזה יום חמישי בית השם, יש לכם בעת השם כל היום תלכו לעשות ככה, כן? ככה יש לכם השבת השני של חנוכה, יש לכם בבית השם, אתם רוצים לארגן איזו מסיבת חנוכה בעת השם בשבת, במוצאי שבת, או תראו, תעשו בעת השם.
ככה שהיא, ככה שבעת השם תעשו את החגיגה עם הבנים שלכם, תתחזקו. ואל תסתכלו עליי שאני חצי שלום, אני שונא אתכם, אני מפריע לכם. אני לא הייתי מפריע לכם אם הייתי נוסע בשבילכם. אני אפריע לכם, תרצו או לא תרצו, וזה לטובתכם. ואתם תפריעו לי שארצה או לא ארצה, כי זה לטובתי. איך אתם תפריעים, מפריעים לי? ברעש של הלימוד שלכם. כשאתם צועקים, אז אני לא נרדם. אז לכן רבו את בית השם, אחד יפריע לשני, אבל כל אחד יתכוון לשם שמיים. אני מפריע לכם לחזק אתכם בלימוד התורה, בביאת שמיים, בשלום בית, במידות הטובות בעזרת השם, ואתם תפריעו לי, וזה, נו דוד, תקום, לך תעבוד, לך, לך תסע, לך, נו, נו, אני חולי, לא מגיש טוב, נו, רבי דוד, אתה חייב ללכת לסבור, לשבוע במשפחות, אז כל אחד יפריע לשני ככה בצורה הזאת, ככה בעת השם, אחד יעזור לשני, אחי עזר, אחי סמך בעת השם, וככה נרבה כבוד שמיים, וכל מי שמרבה כבוד שמיים, רבותיי, תשכחו, תמנע מלשון למנוע, אל תמנע טוב מבעליו, אל תמנעו תורה מאחרים, תתחזקו, תתחזקו בתורה, תשמרו טוב על קידוש השם, שיתקדש שם שמיים על ידכם, תעשו הכל שאנשים יתקנאו בכם, קנאת סופרים תרבי חוכמה, שיגידו שהכולל אורות חיים במשה, ברוך השם, יש שלום, לומדים טוב, יש חשק, יש להם רבנים טובים, וברוך השם, שכולם יתאבו, יש לי כמעט 60 בקשות, ואני לא יכול, באמת, זה, הייתי רוצה, אבל מה אני יכול לעשות? זה לא קל. גם בצפת יש מוסדות, זה קשה, זה לא, לא, זה לא הרצון, שהקדוש ברוך הוא יעזור. אבל על כל פנים, רבותיי, שאתם בעזרת השם, מאחר ואתם כאן, אז בעזרת השם תשתדלו, חבל, יש לכם מקום טוב, יש לכם אווירה טובה, יש לכם רבנים טובים, ויש לכם ברוך השם, יש לכם ברוך השם צוות טוב, ויש לכם חברותה טובה ברוך השם. אז כל אחד בעזרת השם, לא נסתכל, זה אומר וזה עושה וזה, הרבה אנשים פה חושבים, אומרים על רבי דוד, שמעו, אני לא ילד קטן, אני ברוך השם, בוגר, אני בגיל 60, אני לא ילד קטן, אני יודע במה להאמין, ואני יודע במה לא להאמין, ובדרך כלל אני חושב, וגם אני ברוך השם איש לראש, אז לא לחשוב, אולי הרב מקפיד עלינו, חס וחיל, אני כבר יודע, להפך, כל מה שאני רוצה ממכם זה בעת השם, תתחזקו, תשמרו טוב על הסדרים בעת השם, שיהיו בחינות ככה שאתם לפחות ידעו איפה אתם נמצאים, איפה אתם נמצאים. רבותיי, זה חשוב, כי הרבה פעמים האדם לא יודע איפה הוא נמצא, וזה שעושה איזה מבחן, אז הוא יודע באיזו, איפה, איזה רב שאל אותי שפעם שאלה, התחלתי להסתכל עליו, אמרתי, באמת שאלה טובה, אני צריך לחשוב. אמר לי, כבוד הרב, אני שאלו אותי אותה שאלה, ועניתי מיד. אמרתי לו, כבוד הרב, אתה דיין, אתה מצוין, אתה עוז ומגדול, אני עוד לא, אני לא עוז ולא מגדול ולא דיין ולא מצוין, תן לי לחשוב. אתה כבר ברוך השם, אמר לי, אבל אני פעם לא נתקעתי בשאלה כזאת. אתה טוב, בסדר, אתה נתקעת, טוב, אני... אמרתי לו, אתה יודע להקים מוסדות? אמר לי לא. אמרתי, נגיד, ואני אתן לך מוסדות, תוכל עליהם. אמר לי, איך אני אחזיק אותם? אז אמרת, אתה רואה, יש דברים שאתה יודע ואני לא יודע, יש דברים שאני יודע ואתה לא יודע. אבל מה שאני יודע, אתה אף פעם לא תדע. אבל מה שאתה יודע, אם אני אשב ואלמד, אני אמצא תשובה. אני אשב ואלמד, אני אמצא תשובה. אבל מה שאני עושה, אתה כל החיים שלך, וואלו, חלדה וכוחה. אפילו, אחוז אתה לא תוכל. אבל זה ככה. אבל תשמע, אבל העיקר זה ללמוד. טוב, שאלת שאלה, תן לי לחשוב. בתוך כתי דיבור, כשבו יכולי עיניים ותתן לו תשובה. אמר לי, כבוד הרב נתן תשובה מיד. אמרתי לו, בגלל שכשמבקשים מהקדוש ברוך הוא, וכשה הקדוש ברוך הוא אמת, יודע את האמת, אז הקדוש ברוך הוא עוזר. אמרתי לו, רבותיי, בעזרת השם שכולכם תתחזקו, תעשו לי טובה,
לשמור על לשון הרע. אל תדברו שטויות. תיזהרו רבותיי, תיזהרו, תיזהרו, תיזהרו. תראו מילה קטנה שאמר יעקב. מי שלקח אלוהיך ימות, רחל ביתה. מילה קטנה, הוא להתכוון. רחמנא ליצלן אומר, הרב חיים מוולוז'ין, יסוד אדיר, כמה עולמות אפשר להחריב עם מילה קטנה. כמה משפחות אפשר להחריב. מילה קטנה על מישהו, אל תשמעו לשון הרע. ומי שיבוא להגיד לכם מישהו משמי, אל תאמינו לו, תיזהרו. אני צריך להגיד לכם את הדבר. כל עוד ואני לא אמרתי, ואין כתב ידי, אל תאמינו. אל תאמינו. תיזהרו, אני מזהיר אתכם. אל תאמינו שום דבר, רק אם תראו כתב ידי, ואו הרבים יגידו משמי. ועם כתב יד, או שיגידו משמי, ושוב הבעתם שיגידו, לא אחד. ככה שתהיו בטוחים. אז לא להאמין, זה ככה וזה ככה וזה ככה, זה ממש. ובפרט רבותיי, ביניכם, נזהר, כבוד, תראו רבותיי מה קרה ליוסף הצדיק, בגלל דברים ששטויות, שטויות, חשדו בו, רק סתם חשד, חשד, חשדו שאוכל אבן מן החי, חשדו בו שהוא מדבר עליהם לשון הרע, חשדו שחס וחלילה של יוסף הצדיק, חס ושלום, תראו מה קרה, תראו מה קרה. תראו רבותיי, כל מה שקרה לאבות הקדושים, לשבטים, איפה אנחנו, עד היום אנחנו משלמים בגלל השנאת חינם שהייתה בין יוסף לאחיו. אבל השנאת חינם שהייתה בין יעקב לעשיו, על זה אנחנו לא נענשים, כי זו הייתה שנאה של אמת, כי גם הקדושים שונא את יעקב, שונא את עשיו. אבל השנאה של תלמידי חכמים, הקדוש ברוך הוא לא מסכים. הקדוש ברוך הוא לא מסכים. לא מסכים. ואני אפילו אני אגיד לכם משהו. תסלחו לי ואני משלם ואני בורח מכאן. מי שחושב שאנחנו לא אוהבים אותו, ומדברים עליו, באמת, חבל שישאר כאן. אולי חבל. חבל ש... למה? כי זה אסור. זה אסור, אסור לחשוב את זה, אסור לחשוב שאנחנו רוצים לרדת לחיים של... להפך, אני נלחם נגד אלה שרוצים לרדת לחיים של מישהו. כמה אני מקפיד לשמור מלשון הרע, וכולי, שנאת חינם. כי כל העניין של בן תורה זה אהבת חינם. כל העניין של בן תורה, אהבת חינם. תקשיב, בן תורה, בית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם, שאתה בתלמידי חכמים. מאחר וחכמים לא אמרו שום דבר, אמר קמצא בקמצא, אז זה נחה להם. ואחזר אומרים, בגלל זה נחה בית המקדש. רבותיי, מי שלומד תורה, הוא צריך לדעת דרכיה, דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. תתחזקו רבותיי, ועשה שם שהקדוש ברוך הוא יקרב ושיהיה צדקנו המקרב.